סיור בין פחי האשפה של המין האנושי. היום נכיר פה כמה אסירים מסכנים שהחברה זונחת אותם, זורקת אותם לגורס האשפה של החיים ומנצלת אותם למען תועלתה האישית, תמונות. בזמן שאתם מצלמים אני אסביר לכם שעלוב הנפש שאתם רואים פה זה ארטיום. כמו שאתם רואים אותו, ארטיום הוא תירוץ עלוב לבן אדם, כישלון מעדד שהחברה אכלה וירקה אותו לפח המשולש בכיור של החיים. אני לא עברית.